תגידי, את זוכרת את הגן הראשון שלנו? וואי, כן, זה היה מזמן. כשהיינו בנות שנה. היום אני בת שנה, החלקתי על ג'ננה, ואם את לא מאמינה, נשתה כוס תה עם ננה. אני כבר בת 2, נגעתי בגרביים, נפלתי גם למים, אז תמחאו כפיים. 3, 4, 5 אני בת 6 וזה לא צחוק, אני כוכבת רוק, אני מעל החוק ונגיע רחוק, כי אני כבר בת 6 ואף אחד לא מתרגש, רק אבא שלי חושש כי אני יורק אש. איך חולפות השנים, איך חולפים הימים, ואנחנו גדלים, צ'יקי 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 צ'ק בננה. טוב, אז בואי נחזור לשיר. 7 זה הגיל שלי, והכל פה בשבילי, כי אני מלכת העולם, שהשתחוו לי כולם. 8, 8, 8, 8 אני קונה, אני בונה, אני שונא. אני בת 9, בעיר הפשע, באיזה רשע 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 רשע. אז מיהו ועוד מיהו שווה 2 משולשים. 10, 11, 12, 13, 14, 15 טיפש 16. אני טיפשה יו, כה רגישה יו, וגם אוהבת לאכול פיצה קשה יו. אני אוהבת גם פפאיה וכולם קוראים לי חיה, כי אני חיה את החלום. איך חולפות השנים, איך חולפים הימים, ואנחנו גדלים, צ'יקי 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 צ'ק בננה. טוב, אז בואי נחזור לשיר. 17, 18, 19 אני כבר בת 20, צובעת בחורים, והתחביב שלי הוא לאכול גפרורים. 30 זה הגיל, יש לי עגיל, אני כל היום אוכלת אז אני נראית כמו פיל. אני לא בת 70, אני בת 40, יש הרבה חייזרים והרבה חזירים. 50 לאחור, אני רואה את האור ונפלתי לבור כי זה מעייפים. איך חולפות השנים, איך חולפים הימים, ואנחנו גדלים, צ'יקי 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 צ'ק. חולפות השנים, איך חולפים הימים, ואנחנו גדלים, צ'יקי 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 צ'ק בננה. ונגמר השיר.